אתה יודע מה? לא, אני רוצה את השאלה של אורון, היא מעניינת. אורון שואל, בושה שבתאגיד השידור ישבו, בתאגיד כאן, ישבו בין הרב יצחק יוסף לבין חסן רוחני, אני חייב להגיד לאבדיל. לא יאמן, פשוט לא יאמן. השוואה בין שס לאייתולות קיימת מהרגע ששס באמצע שנות ה-80 פרצה לציבוריות הישראלית. לא רק את הבן של הרב יוסף, את כן, הרב אבל... יוסף עצמו. אבל אני חייב להגיד לך. שוב ושוב ישבו לאייתולות. אני חייב לומר פה משהו. תאגיד כאן, תאגיד כאן מהכסף שלך, שלי ושל כל עם ישראל. 700 מיליון ש"ח בשנה. יותר מ-700 מיליון ש"ח בשנה, וגם אם זה 7 שקלים. זה נכון, מהכסף אבל שלנו. אבל אני אומר, 700 מיליון. והביזיון הזה, הביזיון הזה שנמשך פעם אחר פעם, פעם זה עם חב"ד ויובל המבולבל, כן. ופעם זה עם סיפורים אחרים, ועכשיו לוקחים ילדים קטנים, כך היה השידור, לוקחים ילדים קטנים ומראים להם תמונות כן, של הרב הראשי לישראל. כן. ואת המנובל הזה, את המחבל הזה, חסן רוחני, מראים את שניהם ושואלים אותם מי הערבי ומי לא ערבי. כן. אתה יודע מה, זה פשוט, אני לא מצליח להבין איך יושבים שם במשרד התקשורת, איך יושבים ממשלת ישראל, ולא לוקחים את החתיכת שידור מלוכלך הזה וסוגרים את הטלוויזיה המטונפת הזאת. ואני מצליח... שמהכסף של, סליחה, כן, מהכסף בבקשה. שלי ושלך... שמשווים בין רב בישראל למחבל. אתה יודע מה? בכלל בין הרב לאף אחד, אבל בין מחבל, בושה וחרפה, צריך לסגור אתכם, אתם חתיכת נבלות לא, על מה שאתם עושים, ותסלחו לי על המילים. לא סתם רב, אלא הרב הראשי הראשון לציון. הראשון לציון. תפקיד ממלכתי, בכיר ביותר. ואלה כן. הראשון לביזיון. מהכסף שלנו לוקחים ומשווים בין רב לבין מחבל, ולוקחים ילדים קטנים ואומרים להם, מי נראה? היהודי הזה עם הזקן? או הערבי הזה עם הזקן, מי נראה לכם מבין שניים המחבל, הערבי? זה מה ששואלים אותם, והילדים כמובן התבלבלו, נותנים להם כבר להבין נכון. שכל מי שהולך עם זקן ברחוב, כן. הוא מחבל. כן. פשוט בושה, תאגיד, השידור, חברים, זה מהכסף שלכם. עושים צחוק מאיתנו, ולא בפעם הראשונה. אין קול ואין עונה, אף אחד לא מתפוצץ, מעצבים, אף אחד לא עושה שום דבר, אף אחד לא כותב... ולא פונה למבקר המדינה על הביזיון הזה, לעצמך, וצריך לעשות לזה סוף. פשוט לעשות מזה סוף. תאר לעצמך שהיו שמים, למשל, זקן על איזשהו חבר כנסת של מפלגת העבודה. מה שהיה קורה כאן. או על מישהו ממרץ, והיו שמים לידו אחד מהאבוז של הרשות הפלשטינית, גם כן עם זקן, והיו שואלים בדיוק את אותה שאלה, איזה מאומה, איזה מאומה ומבולקה הייתה כמה. אבל אני מוכרח לומר שאני בכלל לא מתפלא על המיצג המביש הזה. תסתכל מי השדרנים שם. תעמולנים, שמאלנים, קיצורים. אז איך הם מקבלים מסכורת מהכסף שלי ושלך? אנחנו לא בחרנו אותם. אני לא מוכן לשלם להם. איך מקבלים? אדון כחלון. התאגיד הזה, נתניהו, רצה לסגור אותו לפני שהוא נפתח. לפני שהוא נפתח, נתניהו וראש הקואליציה הקודם, חבר הכנסת ביטן, רצו לחסל את התאגיד הזה באיבו, בטרם הוקם. הטעות הייתה של ראש הממשלה מההתחלה, שברגע נכון. שהוא סגר את הבזבוז כספי ציבור בערוץ אחד. כן, אבל נתניהו, כמו שקורה לו הרבה פעמים, גם כשהוא טועה, הוא מבין את טעותו, ומנסה לתקן אותה. אבל כבר היה מאוחר. לא מאוחר, מי שתרפד את העניין, לא, לא הייתה שום מניעה, ולא הייתה, אפילו מבחינה טכנית, זה לא נכון שזה היה מאוחר אובייקטיבית. פשוט אדון כחלון, כמו שהוא שומר על הדיקטטורה של בגץ, ככה הוא שומר על הארגון המחבלים התקשורתי הזה, הממלכתי, שכמו שאמרת, ממומן מכספנו, והוא למעשה נשמע חלק ניכר מהיום כמו האויב הערבי בעברית, ולכן הוא עשה את המיצג הזה. עצר לי, אני לא הופתעתי, וראינו את המיצג הזה, כמו שיש לנו את הדיקטטורה של בגץ בגלל כחלון, ככה יש לנו את התאגיד הארור הזה בגלל רק כחלון. רק אני אזכיר שבתאגיד הזה שסיקרו את האירוויזיון, ההורה, כן? את האירוויזיון הזה, מה אמרו שפנו לישראל לשאול כמה נקודות? קודם כל שלום, ואחר כך משפט בערבית. להראות שאנחנו מדינה של ערבים. נורא. מהכסף שלי ושלכם, מדינת היהודים, כך נראה תאגיד השידור כאן, מישהו צריך לסגור את הביזיון הזה
וכמה שיותר מהר, כי לציבור נמאס, נמאס לגמרי. דרך אגב, היום בעידן שיש עשרות על גבי עשרות ערוצי תקשורת אלקטרוניים פרטיים, שיפתחו לבד. אין שום צורך בכלל בקיומו של שידור ציבורי, כי אנחנו רואים את הפרצוף שלו. אני רוצה... ושידור ציבורי עולה כסף ציבורי. אני רוצה לומר לך שראש הממשלה בטוויטר שלו, בפייסבוק שלו, יותר גדול מכל שידור כאן. בצייצן שלו. בצייצן שלו. נקדימון שואל, האם הימין... לא, הרגיז אותי, השאלה של אורון הייתה במקום. לגמרי. כאן. שיהיה כבר שם, לא צריכים אתכם כאן. כן.